כמה פעמים יש להם הולדת. יום שלישי בלילה, מזג אוויר קפוא, ומחוץ למועדון סטורי עומדים בתור חברי גולדסטאר מכל העונות להגיד מזל טוב למאמן האחד והיחיד. עמית, שאני נפגש איתם, זה יש התרגשות ומעלים הרבה חוויות. קור לא נורמלי, אני מרגיש ברוסיה, מרגיש במוסקבה, אבל בשביל שיהיה זה אבא של כולנו, יש בינינו חיבור יותר מדי קרוב. אני מאחל לעצמי לחגוג במועדון בגילו, ובאמת, שיהיה אוהבים אותך. באנו לשיהיה, לכבד את שיהיה, אבא יקר, איש יקר, מאמן יקר. אני לא קניתי לו מתנה כי לא היה מבצע. שיהיה זה אגדה, זה האבא של כולנו, זה האבא של גולדסטאר. כן, שמעתי שיש לו יום הולדת, אז עד 120. קנית לו מתנה? דובי. לא, זה סילבי הביאה. קנית לו מתנה? הבאתי את עצמי, אני הדובי. אני צחי, מה קורה? אני הדובי. אתה יודע בן כמה שיהיה? שיהיה בזה, מסקס, תנוחה הזאת, איך זה נקרא? 69. זה גיל סקסי, שיהיה, 69. למה גיל סקסי? כי זה גיל סקסי, יש לו את כל התכונות להיות גיל סקסי. את יודעת, 69, יש בזה המון המון תובנות. האישה שבכללי, זה גיל עם הרבה תובנות. אז שיהיה, אני מראה לך... אתה יודע, 69 זה לא הרבה, זה פעמיים 33 ביחד. נאחל לך שתמשיך להיות עם נפש צעירה. יש לנו פה מורה למתמטיקה ואלגברה. שיהיה, שיהיה הוא חיים, שיהיה הוא חבר, שיהיה הוא אח. שיהיה הוא אח, אבל איציק זוהר קצת פחות. אתה לא חייב לשחק. לא מוכן. אתה לא חייב לשחק. אתה גם לא חייב לשחק. אתה גם לא חייב לשחק. אני בניגוד אליך, לא ילדה בחיינית. זה שאתה קורא לי ילדה בחיינית. אתה ילדה בחיינית. אני מבקש סליחה, אתה עוד ממשיך. אני מבקש סליחה. כן. למרות מה שעבר במקסיקו עם איציק, ליאון שניידרובסקי מתייצב הערב מול המצלמות במסר של פיוס. כאילו חשוב לי גם להגיד שאיציק הוא אדם מקסים, ואיציק הוא אדם שהוא תמך בי הרבה גם בתקופה הזאת, וזה לא רק הקטע הזה שרואים אותו צועק עליי ומקלל אותי, וכן זה הרגע קשה, כן אני חושב שהיה שם מן הבריונות. נפגעת? נפגעתי מאוד, אז היה לי נורא קשה ובכיתי וחוויתי את זה בצורה הכי קשה שיש, אבל זהו, עבר, דברים עוברים. אתה ואיציק בעצם בסדר. אני ואיציק בסדר, אם הוא יבוא עכשיו זה נשיקה בפה. נשיקה בפה. איציק מודע לפה? איציק מודע לפה, איציק יזרום. איציק לצערו של ליאון לא נראה בסביבה והנשיקה תיאלץ לחכות. בינתיים בואו נכיר את הנבחרת של עונה 5, נבחרת הגולדסטאריות. אותו, זה הולך לקרות, עונת בנות, עונה חזקה, עונה פמיניסטית, עונה של כוח, של נשיות, של סקסיות, של שמחה, של בכי, של הכל מהכל כמובן, הולך להיות מעניין. היום ידעת לשחק כדורגל בעצם? לא. שבי, היו שם קטעים שחבל על הזמן. חושב שהם יהיו יותר טובות מכם? בנות? לא. למה לא? אני כן. למה כן? אני יודע. ונסיים באיחולי יום הולדת. קודם כל, שיהיה יברך את עצמו. אז אני אומר, הבריאות זה הדבר הראשון, ואחרי זה, וואלה, רוצה להיות צעיר בדיוק כמו כולם, באקסטזות ובכיף. שיהיה חיים שלי, שיהיה לך במזל טוב. שיהיה לך קיבינימט, יושב ראש איגוד האקזזוני, האפים. זה לא הוא. יושב ראש איגוד האפים, הולך קיבינימט, יהיה, לך קיבינימט. אוהב אותך.